טוב. אנחנו נדבר עכשיו, פרשת השבוע בקצרה. אנחנו בפרשת תזריע ומצורע. זה למעשה שתי פרשיות שנתחברו לפרשה אחת. פרשיות תזריע ומצורע עוסקים בדיני טומאת וטהרת האדם. רש"י שפותח את הפרשה מביא את הדרשה של חז"ל. מפני מה נלמדת תורת האדם אחרי תורת בהמה חיה ועוף. הרי בפרשה קודמת, סוף פרשת שמיני, למדנו את דיני הטומאה וטהרה של בהמה חיה ועוף. איזה בהמה טהורה ואיזה בהמה טמאה, איזה עוף טהור ואיזה בעוף טמא, איזה חיה וכו', והדגים. אז כל הבהמות, החיות והעופות, תורתם נלמדה בפרשת שמיני, רק לאחר מכן באה תורת האדם. רק בפרשתנו זו תורת האדם. כן? תורת האדם, הכוונה, דיני טומאה וטהרה שבאדם, באים אחרי דיני טומאה וטהרה של בהמה חיה ועוף. אז שואלים בחז"ל, מפני מה באה תורת האדם לאחר שנתפרשה תורת בהמה חיה ועוף? כשם שיצירת האדם באה אחרי יצירת הבהמה החיה והעוף. מתי האדם נברא? ביום השישי. בהמה חיה והעוף נבראו קודם לכן, ביום חמישי ושישי. אז ככה גם תורתם נשנתה גם בסדר הזה, שקודם תורת הבהמה החיה והעוף, אחרי זה תורת האדם. ככה רש"י פתח, רש"י הראשון בפרשה, שמסביר את הסדר הזה של תורת בהמה חיה והעוף, ולאחרי זה תורת האדם. אז באמת זו הזדמנות להתבונן רגע בזה, במשמעות של הדבר הזה. הרי זה רק נתן הסבר טכני, זה לא נתן הסבר מהותי. כשם שיצירת הבהמה חיה והעוף קדמו ליצירת האדם, אז לכן גם בתורה זה נתפרש בסדר הזה. אבל למה? עדיין לא ענו לנו למה. כן, זה רק הסבר טכני, שזה דומה לזה. בסדר, נו, או גוף הקשה, כמו שאומרים בגמרא. זה גוף הקשה. למה יצירתם? למה ביצירתם הם קדמו ליצירת האדם? אז כידוע, הדרשה של חז"ל על הפסוק, החור והקדם צרתני, ותשת עלי כפיך. החור והקדם צרתני, זאת אומרת שהאדם אומר שהיצירה שלו היא מבחינה אחת החור, ובבחינה אחת קדם. מבחינה אחת זה החור, כמו שאמרנו עכשיו, זה האחרון. מי מביא מאחרון? את הכי בזוי, הכי שפל. מצד שני, לפעמים זה שבא האחרון הוא הכי חשוב. את הכל מכינים לפני, מי בא האחרון? זה שהכל בשבילו. זאת אומרת, קודם כל מכינים את כל מה שמצרך בעולם, השמש, הירח, הבהמות, החיות והעופות, ואז מביאים את מי שהעולם הוא בשבילו. אז זה שהאדם נברא באחרונה, יש לזה גם משמעות של קדם, שהוא קדמון לכל הנבראים, ולכן הוא בא באחרונה. זאת אומרת, העובדה שהוא נברא ביום שישי, יש לזה מצד אחד אחור, הסתכלות אחת היא שזה אחור למעשה בראשית, הוא האחרון שבנבראים, ואילו מצד שני אפשר להגיד שהוא קדם לנבראים. היצירה שלו היא כי סוף מעשה במחשבה תחילה. הסוף של המעשה זה מה שבעצם המחשבה תחילה, האדם הוא הכוונה של כל הבריאה. אז באמת מתי מסתכלים על היצירה של האדם כאחור, ומתי מסתכלים על היצירה של האדם כקדם? כאן כשעושה רצונו של מקום, וגם כשלא עושה רצונו של מקום. כשעושה רצונו של מקום, אז היו אומרים לו, אתה נזר הבריאה, אתה קדמונו של עולם, אתה בעצם הראשון שבנבראים, אתה הכי חשוב, שלכן נבראת באחרונה, שבריאתך באחרונה היא בבחינת קדם צרתני. אבל כשלא עושה רצונו של מקום, אומרים לו, אתה זה בחינת אחור צרתני, שאפילו יתוש קדמך. מה יתוש זה? שמכניס ואינו מוציא, זה הבריאה השפלה והנחותה שבנבראים. שאין לך נברא שמכניס ולא מוציא. כל נברא אוכל, אבל מוציא גם פרש. היתוש יש לו רק הכנסה, הוא לא מוציא. זאת אומרת, זה מראה על גסות הקליפה של היתוש, או על בריאה השפלה שבנבראים. אפילו היתוש קדמך, אומרים לאדם. שאפילו הוא יותר טוב ממך כשאתה לא עושה רצונך, כשאדם לא עושה רצונו של מקום. אז העובדה שהבריאה, שהיצירה של האדם נעשתה לאחר יצירת בהמה חיה ועוף, יש לזה תוכן.
שלפעמים מסתכלים על זה בבחינת אחור למעשה בראשית, לפעמים מסתכלים על זה שזה קדם למעשה בראשית, תלוי. אדם עושה רצונו של מקום או לא. על דרך זה גם כן, כמו שרש"י מביא, שגם התורה שמלמדת תורת האדם אל מול תורת הבהמה והחיה והעוף, לא רק היצירה עצמה, אלא גם התורה, שהתורה היא מקור היצירה. הסתכל באורייתא וברא עלמא. התורה היא מקור הבריאה, מקור היצירה של הברואים. אז גם בתורה אנחנו רואים את אותו סדר של תחילה נתפרשה תורת בהמה חיה ועוף, ולאחר מכן נתפרשה תורת האדם. יש צורך להתבונן בדבר הזה, שהאחריות שעומדת על הכתפיים של האדם. ברגע שלאדם יש שליחות, יש תפקיד, על אף אחד מהנבראים לא אומרים שהוא אחור למעשה בראשית. רק האדם יכול להיות הכי גרוע, הכי נחות. למה הוא יכול להיות הכי נחות אם הוא לא עושה מעשה, אם הוא לא עושה רצון קונו? כי כל הנבראים עושים את שליחותם. רק לאדם יש את האופציה הזו לא לעשות את רצון קונו, ולכן מהבחינה הזו הוא הופך להיות האחור למעשה בראשית הכי נחות. זאת אומרת, דווקא למי שיש לו שליחות ותפקיד, וככל שהתפקיד יותר חשוב, ויותר אחראי, ככה עם האחריות הזו, אתה עלול להיות למצוא את עצמך הכי למטה. וזה התבוננות שאדם צריך להתבונן גם מעבר ליחס שלו לבהמה חיה ועוף, גם לשאר הנבראים, גם לשליחות האישית שלו, אפילו ביחס לשאר בני האדם. כל אדם יש לו את השליחות שלו, את התפקיד הספציפי, האישי, שהקדוש ברוך הוא הטיל עליו. יחד עם זה יש כמובן את המעגלים שאליהם הוא משתייך. לצורך העניין, קודם כל האדם משתייך לנבראים שנקראים בני אדם. זה כבר השתייכות מסוימת שמראה על שליחות מסוימת, ולא בעלי חיים. בתוך זה, בתוך הנבראים שנקראים בני אדם, אז כמובן שיש לנו את עם ישראל והאומות. הבדיל בין ישראל לעמים. מה המשמעות של ההבדלה הזו? שהועיד להם תפקיד אחר. יש לאומות את תפקידם, לקיים שם המצוות בני נוח, לקיים את יישובו של עולם על פי רצון השם. ואילו לעם ישראל, עם סגולה, עם נבחר לקיים שליחות יותר חשובה. לא יודע אם יותר חשובה, אבל שליחות אחרת. מן הסתם יותר, יש לה מעלה גבוהה יותר, אבל היא מצד התוכן של התפקיד, אבל לא מצד המילוי השליחות. מצד מילוי השליחות, כל מי שממלא את שליחותו בדיוק כמו שבצבא לצורך העניין. אתה לא באמת יכול להגיד שהשליחות של הטייס הוא יותר חשוב מהשליחות של תומך לחימה, של זה שמטעין את המטוס בפגזים. כי בסוף, בלי שהוא יבצע את תפקידו, גם הטייס לא שווה שום דבר. זאת אומרת, כל אחד חייב להימצא על מקומו, והמקום שלו אסור שיפקד, אסור שיחסר. אז במובן הזה, כל אחד חשוב ברמה שווה, יש שוויון מוחלט. כשאנחנו מחפשים שוויון, בהחלט יש שוויון בחשיבות, בנדרשות, בהכרחיות, בנצרכות של כל אחד, של כל תפקיד. בזה יש שוויון. אי אפשר שמישהו יחסר. גם אם זה היה הדבר הכי פעוט, אפילו בורג, להכניס בורג. אם זה נחסר כל העניין. מבחינה הזו יש שוויון מוחלט. של כל הברואים. מהיתוש וכלה באדם הכי גבוה. כי לכל אחד יש איזשהו תפקיד במארג השלם, ובמובן הזה כולם שווים. תוך זה גופה, יש תפקידים שונים, אי אפשר להגיד שיש שוויון. אדרבה, אם יש שוויון, אז זה לא יתבצע העניין. ודאי שחלק מזה שכל אחד עושה תפקיד אחר, לכל אחד יש שליחות אחר. אז גם בין ישראל לעמים, יש את התפקיד המיוחד של עם ישראל בתוך
הכוונה הכללית של הבריאה, תוך הכוונה הכללית של הבורא. אז זה הסגולה המיוחדת של עם ישראל. בתוך עם ישראל גופה, אתה יכול למצוא גם כן הבדלים. יש מישהו כהן, יש מישהו לוי, יש מישהו ישראל. יש כל מיני שינויים בתפקידים, כן? כהן היה יושב כל יום בבית המקדש ועובד עבודה שמקריב קורבנות, והישראל היה צריך לעבוד אדמה, וכל אחד עושה את תפקידו. והוא צריך להביא לו תרומה, צריך להביא לו מעשר. וזה חלק מהמארג השלם של כוונת הבורא. כל אחד יש לו צד שווה לחברו, בזה שהוא נצרך ונחרך, הוא מוכרח במקום שלו, יש לו גם צד שונה. ופה אני רוצה להדגיש שכגודל החשיבות של התפקיד, גודל האחריות של התפקיד, ככה, במובן, אז אני אומר, צד אחד, אז עם השוויון, בואו נעשה את זה שוב פעם, יחד עם השוויון, בסופו של דבר עדיין יש הבדלים. בסוף יש גם צד שהטייס זה עבודה יותר חשובה מלהטעין פגזים, בסוף יש היררכיה מסוימת. ברור שהטייס נחשב יותר מהמטעין פגזים של המטוס. למרות שיש צד שווה ביניהם לחלוטין ששניהם נצרכים. אבל בסוף זה עבודה הרבה יותר קשה, הרבה יותר משמעותית, הרבה יותר עדינה, על הכתפיים מונח הרבה יותר אחריות. אוקיי? אז יש הבדל. יש הבדל אפילו במעמד, במקום. זאת אומרת, זה לא סתם ההבדל עם העמדות האלו, זה קיים, ברור. יש פה איזשהו סוג של העדפה והיררכיה. אבל צריך כל הזמן האדם לזכור שככל שהוא בשפיץ יותר, ככל שהאחריות שלו היא עדינה יותר וחשובה יותר ומשמעותית יותר, והיא קריטית יותר, משם אפשר ליפול הרבה יותר למטה. זאת אומרת, אפשר להיות הרבה יותר אחורה, למעשה בראשית. והדבר הזה מצריך, לא מצריך, אלא מכריח ענווה מאוד גדולה. ענווה מאוד גדולה. ולכן התפרשה תורת האדם אחרי תורת בהמה חיה ועוף. למדך שעם כל הגודל והמעלה של היותך שייך אל המין האנושי, שבינו לבין המין של בעלי חיים, זה ודאי חוק הערך. למרות שיש גם צד שווה, כמו שאמרנו, שכל אחד עושה תפקידו, אבל ברור שיש גם חוק הערך. התפקיד של בני האדם בכוונת הבריאה הוא לא דומה לתפקיד של בעלי החיים בכוונת הבריאה. אבל דע לך שתבוא לזה עם הרבה ענווה. כי אתה יכול להיות הרבה יותר גרוע. דווקא כגודל האחריות והמשמעות של התפקיד שלך, אתה יכול להיות אחרי זה. אז לכן מפרשים גם ביצירה וגם בתורה, אם היות ששוב, כפי שאמרנו, יש צד של קדם, אבל מזכירים לנו תמיד גם את הצד אחור. תהיה עם שימת לב לגודל האחריות שעל כתפיך. ואל תתמלא בעצמך, בגאווה, בתפקיד שלך ובשליחות שלך, כי אתה תמיד עומד על פי תהום. זה מפחיד. יש פתגם ביום יום, עם זה נסיים. שהמנהיגים, הרבנים, תלמידי חכמים, או המנהיגים בכלל, צריכים כל הזמן לחוש שתהום פעורה תחת רגליהם. זה החוויה, לגודל האחריות שמוטלת עליך. בדיוק הפוך ממה שחושבים שהמנהיג זכוח בדעתו. כל הזמן צריך להיות טרוד מהשאלה האם אני נופל בתהום של פעורה תחתיי, או שאני שומר עומד על משמרתי, ועומד על האחריות שבתוכי. זאת אומרת, זה הרבה יותר אמור להעסיק את האדם שנמצא גבוה יותר, מאשר העובדה שהוא נמצא גבוה. העובדה שנמצא גבוה יותר לא יכולה להעסיק אותו בכלל. הוא חייב כל הזמן
מה שבעיקר צריך להסיק אותו, זה העובדה שהוא תאום פעורתא, שהוא עלול להיות באחור, למעשה בראשית. והוא כמחיצת דקה מאוד מפרידה, ככה לשון שם ביום יום, בין שיהיה ממזכי הרבים לבין חס ושלום ממחטיאי הרבים, שעוונו גדול מנשוא. דווקא בתור מנהיג, אתה יכול מאוד להיות ממזכי הרבים, מצד שני אתה גם יכול להיות באותה מידה ובאותה כלילות. זאת אומרת, זה מאוד, בחיצה מאוד דקה, בין להיות לגמרי ממחטיאי הרבים. אם אתה לא תחוש ברגישות של הדבר, בעדינות של הדבר, עד כמה שזה בחיצה מאוד דקה שאפשר לעבור משם לשם, ליפול בתהום של המחטיאי הרבים, אז חס ושלום אתה עלול ליפול שם. עד כאן.